שעלית לפני 40 שנה, אתה כל זאת עדיין נשאר עולה ותיק, ואתה יכול להגיד טוב מאוד מהם הבעיות, מהם הקשיים של ציבור עולים. במיוחד של ציבור עולים מרקע חילוני לגמרי בעיר מתחרדת, הולכת ומתחרדת כמו ירושלים. מה היית רוצה לומר לציבור עולים שתושבי ירושלים? כן, אתה צודק, מיכאל, למרות שחלפו למעלה מ-40 שנה מאז שאני עליתי, באיזשהו מקום אני עדיין מרגיש עולה חדש, והאמת היא שככל שאני מתבגר יותר, אני גם מתגעגע יותר לנוף שבה גדלתי, לאוכל, לטעמים, לריחות, יש בזה משהו, אתה בהחלט צודק. כן, אני חושב שאני מבין טוב יותר מהישראלים מהם הקשיים של העולים שמגיעים לארץ, ובפרט לעיר הזאת. אני חושב שזאת עיר אכזרית. זאת עיר אכזרית לתושביה, ועיר אכזרית גם כן כלפי עוליה. אני חושב שזאת עיר שיש בה 2,000 שנות היסטוריה. אתה יודע כמה זה כבד בשביל ישראלי, וקל בחומר בשביל עולה. מצד שני, אני שואל את עצמי, מה היה קורה בעיר הזאת ללא עולים? בלי עולים העיר הזאת הייתה מאבדת חלק ניכר מהצבע, חלק ניכר מהטעם, חלק ניכר מהאינטליגנציה, אינטליגנציה שעולים הביאו, בעיקר מברית המועצות. דרך אגב, דבר שאנשים לא יודעים, את הפיצה הביאו ארגנטינאים לירושלים, כך שייתכן שאפילו פיצה לא הייתה בעיר הזאת, בלעדינו. העיר קשה, ובכל זאת אני, כל פעם שאני רואה עולה שמתלוות אם לחיות כאן או במקום אחר, אני מתחנן, תישאר כי אנחנו צריכים אותך. אנחנו צריכים עולים חילונים, עולים עם אקדמאים, עולים פלורליסטים, בעיקר פלורליסטים. כואב לי לראות כמה מהעולים של ברית המועצות או יוצאי ברית המועצות פונים ימינה, אבל אני מאמין שבעיקר בגלל שהם אנשים רציונליים, אינטליגנטים, אני מאמין שזה עניין של תהליך עד שבסוף הם יבינו שהימין פה מושך אותם מהאף ומוביל אותם לאיזשהו פינה ללא מוצא. אני מבקש מעולים, תישארו בעיר הזאת למרות הכל, ואני גם מבקש ואני עושה את כל מה שיכול, בעזרתכם כמובן, בעזרת הערוץ שלכם, כדי להסביר לעולה שהאינטרס הבסיסי של כל אחד מהעולים האלו היא להגיע לשלום. השלום הוא יקר, זה מחייב באמת החזרת שטחים, שזה לא דבר פשוט, אבל בשורה התחתונה זה הדבר היחיד שיציל את המדינה הזאת מעצמה. דוקטור מאיר מרגלית, תודה רבה על הרעיון הזה. בהצלחה.